רובן היקר, הנחית אותי בשלל הזדמנויות, למרות שמעולם לא הייתי סטודנט שלך באופן רשמי. מאז סמסטר 3 שלי ללימודים, הראית לי מה זה מדעי המחשב בצורה הייחודית שלך, המצחיקה ובאמת המעניינת. אתה יכול לקחת אלגוריתם במדעי המחשב, לספר אותו על ידי זה שאתה לוקח ספר טלפוני מול המצלמה, קורע אותו לשתיים, לוקח קרטון במספריים, חותך צורות, ומספר למשל על איך קומבינטוריקה קשור לסוחר שלא רוצה למכור, לא רוצה לקנות תמונות ביותר מדי כסף. למעשה, אתה זה שחשף אותי לתיאוריה של מדעי המחשב. את המאמר הראשון שלי במדמר שקראתי, היה שלך. אחר מכן, המשכנו וכתבנו ביחד קורס, וכל העבודה איתך פשוט שינתה את התפיסה לגמרי. לבסוף, ידעת להכווין אותי לפרופסור צנזור הלל, קרן, שהיום היה מנחה שלי, בהדיעה שאנחנו נעבוד מאוד טוב ביחד. כל זאת עשית כשאנחנו יושבים במשרד שלך, רואים סרטונים ביוטיוב ומסתכלים על קסמים שקנית באי-ביי. אז לקראת הדרך החדשה שלך, אני רוצה לאחל לך שא', את כל מה שנתת לי, תמשיך לתת ולהראות לאחרים, בין אם זה בפקולטה, בטכניון או בכל מסגרת שתבחר, וב', שתמשיך לענות מה שאתה עושה. כי רואים עליך באמת שהעשייה שלך פשוט משמחת אותך. אז שיהיו לך עוד המון שנים של ראש המירה. אין לך מושג כמה סטודנטים באים אליי עכשיו, רוצים מנחה לתואר שני, ואני מקשיב למה שהם צריכים, ואומר, תשמעו, יש לי בדיוק את הבן אדם בשבילכם. מנחה שידע להוציא את כל הפוטנציאל שלכם ולעזור לכם לממש אותו, שידע להראות לכם דברים נפלאים, ולהראות לכם את זה בצורה שלא תוכלו לדמיין. אבל יש בעיה עם אותו מנחה. אותו מנחה אגדי, פרופסור ראובן בר יהודה, כבר לא מקבל סטודנטים. אז המון תודה על הכל, שיהיה הרבה בהצלחה בדרך החדשה, ושנשמור על קשר.